יש כלל כזה, שאריזל אומר שהשפע שבא מהעולם העליון לעולם תחתון, הוא הופך להיות ריבוע. לדוגמה, כשאנחנו עושים נטילת ידיים, אנחנו מכוונים שמה, ריבוע שמה. למה ריבוע שמה? שמה שייך ליצירה. אנחנו רוצים להמשיך שפע לעשייה. אז השפע של היצירה שנמשך לעשייה, אותו שם מה שהוא ישר ביצירה, יורד לעשייה, הופך להיות ריבוע. אז אני אומר ככה, אותו דבר, נוקבה דאצילות. השפע שיורד ממנה למטה, לעולמות התחתונים, עד לעולם הזה, פשטיוס, זה הריבוע עדני. מלכו זה עדני, כמו שכתוב ברמי כמובן. השפע שיורד ממנה זה הריבוע עדני. יפה. עכשיו אומר הרמח"ל בהתחלה של ייחוד הגן. הוא אומר, יכוון להמשיך אל האוויר גן עדן. איך אתה ממשיך את האוויר גן עדן? הוא לא כותב שם איך להמשיך אוויר גן עדן. אז אני, מה שהשם העיר לי שבסייעתא דשמיא, זה שזה זה ההמשכה. ההמשכה, מה זה גן עדן? גן עדן זה ענוק, זה הצילות. ואנחנו ממשיכים את השפע מהענוק דה הצילות, זה האוויר של גן עדן שנמשך למטה לעולם הזה. זה העדני בריבוע. כן? אז זה נותן למהלך של הרמח"ל, נותן לזה ביטוי בשמות. כן? וזה גם מתאים, כי מה ההמשך שם? שאחרי שהוא בייחוד, כן, יש לו את האוויר גן עדן, יש שם האריכות של הרמח"ל, שהוא אומר שהאוויר זה אור יוד, יאור, וכו' וכו', כל מיני, יש הרבה דרשות בזה, אבל הוא אומר שזה העלייה שהוא עולה לגן, ואז שם הוא אומר שיש קצה, כן? מה זה קצה? זה צדק עם הכולל. מה זה צדק? זה השלוש פעמים עדני. שזה השער של גן עדן שהוא נעול. ואז צריך להמשיך אליו את ההוויה, שלוש הוויות, לפתוח את השער, כן? ואז כשהשער נפתח, אז עדני במילוי, שזה גימטריה טרעה. אז מה אתה רואה פה? אתה רואה פה את השלושה כלים של הכלי המלכות דנוק, שזה הריבוע בהתחלה, זה הכלי החיצון, זה מה שנמשך למטה. העדני הפשוט זה השער לפני שהוא נפתח, שזה שלוש פעמים זה קצה הגן, ואז שהוא נפתח, כל המהלך שם שהרמח"ל אומר איך שההוויות משתלבות עם העדני, ואז נפתח השער, אז התרה זה הכלי הפנימי, שזה העדני במילוי, כמעט רי התרה. זה החיבור של זון בעצם, ההוויה עם העדנות. זה קשור לחיבור של ההוויה והעדנות, כן, זה חלק מהעניין, אבל הנקודה היא שזה זה זה בעצם כל המהלך הזה של כל הייחוד הגן, זה בעצם האריזל רימז את זה בתוך השמות של הכלים של הנוקדי הצילות. אז זה ממש אף לבפלא. זאת אומרת, זה יוצא שכל הבחינה של העלייה הרוחנית שאנחנו משתדלים, כל הייחודים, אנחנו משתדלים לעלות לשורש הנשמה שלנו. מה זה שורש הנשמה? זה החלק שלנו בשכינה. מה זה השכינה? זה הנוקדה הצילות. כן? אותו דבר. אנחנו עולים ומתחברים עם הנוקדה הצילות, עם החלק שלנו שבשכינה. כן? אז כל הנשמות של הצדיקים שנמצאים בגן עדן. כל העניין של עלייה לגן עדן וכל העניין של קשרות עם צדיקים וכו' וכו' וכו', כל הדברים האלה, זה בעצם אתה רואה שזה הכל מחובר. אף לא בפלא. סייעתא דשמיא, ברוך השם.